שלום חברים, היום אני הולך לעשות ספסל עציצים לפינת זולה בחוץ במרפסת, אני אראה לכם אותה. קצת מבולגנת עכשיו, זה בדיוק הכוונה לסדר אותה שתהיה בסדר. אם אתם יכולים לראות פה, יש לי עכשיו את הקרשים, אני אראה לכם במה מדובר, אצלם קצת תעשייה. התחלתי לעשות כמה דברים, אבל אני אצלם את ההמשך. אז זה מה שיש לי, יש לי ככה, בינתיים יש לי את הקרשים האלה שהולכים להיות הרגליים, אני אצטרך גם לעשות להם חיזוקים כמובן. יש לי את הקרש המרכזי של הספסל, שהוא למעשה מורכב עם שתי ברגים ושתי מסמרים, חתוך בצדדים, תכף אני אראה לכם את המסור הזה שאיתו אני חותך, שלא עלה לי הרבה כסף. אלה הקרשים שמחברים, בינתיים חיברתי את זה, שתי הקרשים האלה חיברתי עם אלה, כמו שאמרתי, מסמרים, שתי ברגים ושתי מסמרים, אוקיי? ברגים ככה תופסים את זה קבוע, מסמרים דואגים שזה לא יזוז. זה מה שיש לי, ואני ממשיך בעבודה. מה שאני עכשיו צריך לעשות, נראה לכם, זה לחתוך את אלה, יש פה את הפס, לפי, אני אראה לכם, הנה, אומרים יש פה סימון, ונצא החוצה למרפסת, נראה לכם אותה, היא מאוד מבולגנת עכשיו. אני רוצה שזה יהיה באותו גובה כמו הספסל הזה, לכן אני רוצה שזה יהיה ככה, אוקיי? זה החיתוך של הרגליים, ואז יש עוד את התוספת הזאת של העץ עצמו. באותו אזור, כן? לא אכפת לי שזה יהיה קצת יותר גבוה, קצת יותר נמוך. אז עשיתי את החיתוך, אני סתם ככה עכשיו העמדתי את המפלות להראות איך זה ייראה, הם לא עומדים על שום דבר, רק על שיווי משקל. טוב, אז יש איזשהו שינוי בתוכניות, אני אראה לכם על מה אני מדבר. אתם רואים, יש לי את הקרשים האלה למעשה שמחברים את הספסל, אוקיי? את הקרשים של הספסל. הנה, זה התמונה מרחוק. החלטתי בסוף להשתמש בקרשים גדולים יותר שיחליפו את אלה, ואת הקרשים הגדולים יותר האלה אני הולך לחבר אותם ככה עם זה, אוקיי? ואז מהמקום הזה בעצם נמשיך את החיזוקים, כלומר זה הולך להיות ביחד, שתי אלה, אוקיי, ככה מחוברים גם לספסל, ומשם אני הולך להמשיך את שאר העבודה. אוקיי, אני צריך להבריא כאן את זה כדי לדעת שאני ישר, אני משתמש בסימנים של המרצפות כדי לדעת שפה זה במקום הנכון, וגם פה זה, בוא נראה את זה קצת לכאן, וגם פה זה במקום הנכון, ככה נראה לכם, פה במקום הנכון, וכמו שאתם רואים זה על הפס של המרצפה. אז כל מה שנשאר לי עכשיו לעשות זה פשוט להבריג פה את הברגים הארוכים, צריך לבחור איזה בורג להבריג ולהבריג. אני משתמש בברגים די ארוכים, נכנסים עמוק מתוך העץ, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז זהו. נראה לכם את התוצאה, יש לי עכשיו את שתי הקרשים האלה. ואני למעשה את אלה הולך להעיף, לא צריך אותם, שתי אלה. זה מה שמחזיק. לחיזוק נוסף אני אדפוק בחתיכת העץ הזאת מסמר, אני מעדיף לדפוק מסמר, מאשר להבריג עוד בורג שיכול קצת לפגוע בעץ הזה.
אלה אני עכשיו מוציא, אני כבר הוצאתי את הברגים, עכשיו אני רק צריך להוציא את המסמרים. יש לי כאן שתי מסמרים. אוקיי, וזה מה שיש לי עכשיו. אוקיי, אני הולך עכשיו לחבר את הקרש הזה לזה, גם כן בעזרת שתי ברגים ארוכים וטובים שימוקמו כאן, ואולי עוד איזה מסמר אחד או שתיים. אוקיי, אז הברגתי כמו שאתם רואים, ולמעשה הספסל כבר עכשיו עומד, והוא אמנם נראה כזה חזק, אבל אני לא יודע אם הוא מספיק חזק בשביל להחזיק את כל הציצים, רק בגלל שיש לו את הדבר הזה פה. הייתי מעדיף לעשות עוד איזה משהו נוסף. עוד משהו שאני עכשיו רואה זה שחבל שלא חתכתי את אלה. חבל שלא חתכתי את אלה בגודל של זה. אוקיי? בגודל הזה. כי אין צורך בכל המסה הזאת. מבחינה אסתטית. כן, כי זה באמת קצת מוזר שזה בולט החוצה. טוב, אף פעם לא טענתי שאני איזה מקצוען או נגר מקצוען, זה תחביב ולומדים. זהו, האמת היא שאני צריך לבדוק את החוזק, ואז אני אחליט אם אני ממשיך בעוד חיזוקים או שמסתפק בזה. טוב, אני אראה לכם מה אני עכשיו צריך לעשות. קודם כל ככה, ההחלטה הייתה להוסיף עוד בורג אחד כאן ובורג אחד שם, ועוד שתי מסמרים מלמעלה שתופסים את זה במקום, את זה מלמעלה, נראה לכם עוד בורג כמו שאתם רואים כאן, ושתי מסמרים קטנים פשוט מייצבים את זה, משאירים את החתיכה הזאת במקום שלה, ולדעתי זה מספיק יציב. הבעיה היא מבחינת חוזק, הבעיה היא שכרגע זה לא כל כך מאוזן, רואים? מתנדנד כזה, רואים? פשוט נדנדה. וכדי לסדר את הנדנוד הזה אני צריך לשייף בעזרת אלה, אוקיי? בעזרת המשופים האלה, השופין הזה, לייצב, כמו להוריד אולי קצת פה, קצת פה, פשוט לבדוק את את היציבות ולהוריד חומר איפה שלא צריך. אז זהו, ספסל מוכן, שימו עליו כמה הציצים, סך הכל בערך שעה וחצי עבודה, משהו כזה. תודה לכם על הצפייה, נכניס אותו עכשיו למרפסת, נראה איך זה נראה, קצת סדר אותה. שוב, תודה על הצפייה ונתראה בווידאו הבא.